blood of life to all my relations, and I open my womb to the light. Give away, give away, give away, give away. I open my womb to the light. Give away, give away, give away, give away. I open my womb to the light. מיטקו יאסין. שלום לכולן וברוכות הבאות לשיעור נוסף בשער המים. היום אנחנו עם ארכיטיפ בעצם האישה, ככה שהאלתר הוא עדיין אלתר של מים, האיכויות הן אותן איכויות, אך יותר העמקה בעצם לארכיטיפ המאוד מאוד חשוב הזה, עולמה של האישה. אני אראה רגע את הקלף שלו כדי שככה נדבר עליו בכמה מילים ואז נצלול לזה יותר. הקלף שלנו היום הוא האישה, ולא האישה המושלמת, האישה השלמה, שעל זה אנחנו נדבר. בעצם ארכיטיפ האישה זו חניכה שנייה שלנו. אני אזכיר שהחניכה הראשונה הייתה חניכת הנערה, אדם, עולם אדם, קבלת הווסת, ובעצם החניכה השנייה היא המעבר של הנערה אל אישה, שזו חניכה מאוד מאוד חשובה, כי המעבר הזה הוא מעבר של פתיחה מאוד גדול בעולם המיניות של האישה, בעולם המיניות בכלל, ששוב אני מזכירה רגע בכמה מילים מה זה אומר חניכה. חניכה זה כשאנחנו בעצם נותנות מקום והכרה לאותו מעבר בשלב וחיי האישה, שאומרים ומעידים על איזושהי התפתחות ושינוי וטרנספורמציה בתוך התנועה שקורית גם ברובד הפיזי, גם ברובד הרגשי והרוחני, והם באמת מאוד מאוד חשובים. והדבר שאני אוהבת בעצם להזכיר ולתת עליו את הדעת, זה באמת למה זה חשוב, למה כדאי לעשות את זה ולחצות את הגשר ביחד ולא לבד, כמה חשוב העולם של הטקסים שנדבר עליו גם בשיעורים הבאים. אז העולם של האישה הוא בעצם ההבנה שבאמת אחרי שהנערה קיבלה את דם הווסת, זו הבשורה הראשונה שהיא עושה את המעבר שלה מעולם הילדות לעולם הנערות, והבשורה שאני הופכת להיות אישה, אך לא בן רגע היא הופכת להיות אישה, זה בעצם תהליך שקורה, ואז היא נכנסת יותר ויותר באמת לעולמה של האישה, וזה קורה באמת ברובד הראשון, אני אגיד רגע גם בגוף, זאת אומרת בגוף מתחולל שינוי מאוד מאוד גדול שקורה, והרבה פעמים הוא שינוי שמאוד מאוד כדאי להבין מה קורה שם, על מנת לקבל עליו יותר בהירות והיגיון ומודעות של למה זה קורה ואיך זה קורה ומה זה אומר בעצם. כי מופרשים הורמונים מסוימים בגוף האישה, והיא משתנה והיא מרגישה תחושות שונות, שכדי לא לייצר אצלה בלבול אלא בהירות והבנה, נורא חשוב לספר לה מה שנקרא על ידי השבט, האימהות והסבתות כמו שאמרנו, שמתיישבות באוהל בזמן קבלת הווסת ובעצם מסבירות את מה שקורה. אז מופרש בעצם הורמון שנקרא אסטרוגן, שהוא הורמון מאוד מאוד חשוב שאנחנו מלווה אותנו לאורך כל החיים עד שלב המעבר של החניכה האחרונה, שהוא הזקנה הברוכה. אבל זה הורמון שבעצם מספר לנו שהגוף שלנו כמו נפתח לאיזשהו ערוץ חדש של מיניות בינינו לבין עצמנו, ותכף אני אעמיק לזה. אבל זה איזשהם תחושות שקורות בגוף של עוררות והתעוררות, שזה גם מלווה כמובן באנרגיית האש שלמדנו עליה בשיעורים הקודמים, ובעולם של הרבה פעמים שנשים בעצם הרגישו את זה, אז הניחו שם הרבה בושה, שזה לא בסדר שאנחנו מרגישות ככה, ולא בסדר לדבר על מיניות, ובעצם היה שם המון סגירות וככה קיבוץ אפילו, במקום פתיחה והתרגשות מהדבר הזה שקורה. אני רגע אחבר את זה למצב הירח שאנחנו איתו היום, וזה
הלבנה המלאה, במלוא עוצמתה, מלוא הדרה, האור שלה בזריחה מלאה, זה עדיין כמו המצב הקודם שהיינו בו בשיעור האחרון, הלבנה המלאה בעצם מגיעה לשיא שלה, לשיא ההתמלאות שלה, וכך גם האישה. האישה בעצם בזמן ההתפתחות שלה מגיעה לאיזשהו מצב של שיא, שאגב גם במצב הפיזי, רגע אני אתאר אותו, הוא קורה במצב הביוץ של האישה. הספירה שספרנו בנערה הוא היה 1 עד 11 זמן ההתמלאות, בזמן המלאות זה ספירה של מיום ה-11 עד היום ה-14, שזה בעצם השיא של האור שזורח, הביוץ בעצם קורא למין השני כביכול לבוא ולהתקרב, זה מדהים כמה הגוף שלנו חכם, והורמון האסטרוגן בעצם יוצר לחיים אדומות, שיער מבריק, ברמה האנרגטית יש איזושהי אנרגיה של להיות בחוץ, ואפשר להגיד לרקוד, לערוך טקסים, זה לא סתם שבאמת קיימו המון טקסים בזמן של ירח מלא, זה הזמן, שוב יש טקסים שקורים גם בזמן לבנה מתמעטת, בזמן לבנה מתמלאה, אני כרגע מדברת על אנרגיה מלאה, בזמן שאנחנו מלאות באנרגיה ואנחנו רוצות להפיץ אותה, הזמן הנכון יהיה זמן לבנה מלאה. אני במלוא הזריחה שלי, אני רוצה מה שנקרא להפיץ את האור הזה, לזרוח את האור הזה, ממש כמו הלבנה שפה בפשטות שלה זורחת בשמיים, ככה אנחנו אנשים יכולות לזרוח את האור הזה בזמן הביוץ. ובעצם ככה אנחנו ממגנטות את המין השני, בין אם זה זכר, בין אם זה נקבה, כל אחת והבחירות שלה, בוא נגיד שהכל מקובל והכל בסדר, זה לא משנה, האנרגיה הזאת קורית בעצם למין השני, מה שנקרא, ומושכת אותו על מנת להתחבר. לא בהכרח אם אני עדיין רוצה להביא ילדים לעולם, או רוצה להפוך להיות אימא, שזה החניכה הבאה, אלא בכלל רגע להכיר בזה שאני מושכת וממגנטת אליי איזשהו מין על ידי צורך פיזי, גם הישרדותי, אך גם מיני תשוקתי והנאתי, זאת אומרת כל אחת תיקח את זה לאן שהיא רוצה, אבל כל הדבר הזה מתחולל בעצם. והנכון הוא להכיר בזה ולא להתבייש בזה, להפך, האנרגיה של המיניות והמקום הזה של התשוקה הוא מקום יצירתי ובריא לחיים, זו אנרגיית חיים מבורכת, זו אנרגיית חיים שרוצה מה שנקרא לבשר לעולם על הקיום שלנו, על הזריחה שלנו וגם על ההתרבות שלנו, זאת אומרת כל הדבר הזה מתחולל וכל אחד תבחר לאן לנתב את זה ולאן לקחת את זה. הקלף הזה שמונח כאן שמדבר על האישה השלמה, הוא בעצם בהבנה הזאת שכשאני הופכת לאישה אני כבר הופכת למשהו יותר בוגר, יותר אחראי, אני עושה את הבחירות שלי החוצה, האם למשוך עליי את המין הזכרי, האם למשוך עליי את המין הנשי, מה אני מעדיפה, מה אני בוחרת, איך אני בוחרת לעשות את זה, ויש לי אחריות בעצם נוספת על הגוף שלי אם אני כן בוחרת למגנט את זה ובעצם לעשות מעשה אהבה. זה אומר בראש ובראשונה אני רוצה לציין משהו שמאוד מאוד חשוב. כשאנחנו מדברות הרבה פעמים על התפתחות מינית, זה כאילו ישר שוב משוייך לה בחוץ. אני בוחרת לזמן משהו אליי והוא קשור לבחוץ. זה נכון, אבל רגע לפני כן אני רוצה לדבר על משהו שמאוד מאוד חשוב לעבור בתהליך האישי שלנו, על מנת לעשות את זה נכון. בעצם כשהורמון האסטרוגן מתחיל לעבוד בתוך הגוף שלי, והוא מבשר לי על תהליך ההתבגרות וההתפתחות המינית שלי, זה קודם כל תהליך שאני עוברת עם הגוף שלי, עם להכיר את הגוף שלי, להכיר את הרבדים ואת כל החלקים שמתקיימים בגוף שלי, להכיר את האיברים שמשתנים ומתפתחים ולהיות גם שלמה בכל חלקיי. והרבה פעמים שוב מונחת שם כל כך הרבה בושה שלא לדבר על זה ולהסתיר ובעצם לא להיות האישה המינית והתשוקתית שאני יכולה להיות בעולם, כשזה מונע מאיתנו איזושהי אנרגיית חיים מאוד מאוד חשובה של זריחה. לא בהכרח אני חייבת שזה יבוא אליי להשתתפות מהצד החיצוני, קודם כל להכיר בגבולות שלי עם הגוף שלי. ברגע שאני לומדת להכיר את הגוף שלי וחוקרת אותו עם עצמי, אני מבינה מה נעים לי, מה לא נעים לי, מה אני אוהבת ואיך אני אוהבת, ורק אז אני יכולה לשתף את זה ולהשתתף בזה החוצה, כי הדבר שבעצם לא מציינים, והוא הדבר בעיניי הכי חשוב בהתפתחויות הראשוניות שלנו כאישה, ולא רק כאישה, אני אדבר גם רגע באנושות בכלל, זה להכיר את הגבולות שלנו. ופה נכנס בעצם הרובד המאוד גדול שדיברנו עליו קצת גם בארכיטיפ הילדה וגם הנערה, מה הם הגבולות שלי? האם אני יודעת להציב את הגבולות שלי, בין אם זה בדיבור, אבל לפני דיבור אפילו אני אגיד שזה
מדבר דרך הגוף, זאת אומרת ברגע שאני מתהלכת בעולם מאוד בטוחה, יודעת ומכירה אותי, אני אפילו לא אצטרך לומר את זה, יש איזושהי תשדורת שהיא משודרת החוצה באופן אורגני, באופן טבעי, אני מספרת לעולם מי אני, מה אני ואיך אני ומה הם הגבולות שלי, איך אני אוהבת, וזה דבר נורא חשוב, לדעת להגיד לא לבחוץ הוא דבר שהוא לא בהכרח משהו שלימדו אותנו בבית או במערכת החינוך, אלא משהו שאנחנו בסופו של דבר היינו צריכות אולי לעבור חוויות מסוימות כדי להבין מה נכון לי ומה לא נכון לי, ולצערי רובנו והרבה מאיתנו נפגענו בעצם כשלא ידענו להגיד לא מתאים לי, לא נעים לי, אני לא רוצה את זה ככה, ואז בעצם התחילה חוויית הטראומה שדיברנו עליה כבר בשער הילדות, בארכיטיפ הילדה והנערה, ובשלב של האישה בעצם השער של המיניות מתפתח אפילו עוד יותר, כי יכול להיות ששם כבר יהיה מצב שאני אפגוש את הגבר שלי, את האישה שלי, שוב אני אומרת כל אחת ואיך שהיא בוחרת, ואז בעצם מתחיל המפגש של בין גבר לאישה, בוא ניקח רגע את הגבר והאישה כדוגמה, ומה שנקרא משולש הקסם. ברגע שהאישה בוחרת כן גבר והיא בוחרת כן את הזיווג הזה, בעצם יש מצב של מפגש. המצב של המפגש הוא בעצם מצב של שני גופים שבוחרים להיפגש ולהתאחד, כשבעצם הם נקראים משולש הקסם. משולש הקסם זה זכרי נשי, ימיני שמאלי נגיד, והמפגש של האלוהי, למעשה האהבה. בסופו של דבר המפגש של מעשה אהבה הוא מפגש אלוהי, הוא לא מפגש רק של להביא ילדים לעולם ורק לעשות את זה למען ההישרדות האנושית ושנהיה כמו חיות, אלא יש פה התפתחות כבר אנושית הרבה יותר גבוהה והרבה יותר מודעת של מעשה האהבה של עונג והתפתחות והתחברות, כשבעצם מה שקורה שם באמת באמת זה עלייה אל האלוהי, אל הנשגב והגבוה ביותר, והלוואי וכולנו נגיע למקום שבעצם מתוך המקום הזה אנחנו מתחברים ועושים את זה. אך באמת הדבר החשוב הוא רגע לפני, זה החניכה של האישה, שבאמת בתרבויות קדם אחד הדברים שעשו זה בעצם העבירו את האישה במסע של הבנה והיכרות הגוף, כמו לחקור את הגוף, ללטף את הגוף, להיות עם הגוף, להכיר באיברים המשתנים והמתפתחים, ואלה שבאמת מסבים לנו אושר ועונג ואהבה, אבל גם כן לדעת להגיד לא. את הלא החוצה בעצם כשאני אומרת, אני אומרת כן לעצמי. אני מאשרת אותי, אני מאשרת את הדברים שהם טובים לי, נעימים לי וחשובים לי, ואז מפסיקה לחשוב על מה אני אומרת החוצה, במי אני פוגעת, או איך אני מרצה את הבחוץ, אלא קודם כל שומרת על גבולות הגוף שלי, על גבולות השדות שלי, על מנת לא להיפגע ולא לשאת שוב עוד טראומות, שהן קשורות הפעם גם לחוויות מיניות, כי רוב הטראומות בסופו של דבר, לצערי הרב, קשורות למיניות. אישה שפוגשת גבר והיא רוצה לספק והיא רוצה לרצות והיא לא ידעה להגיד לא מתאים לי, לא נעים לי או ככה לא, ושם בעצם התחילו חוויות הטראומה, ואגב לא רק לנשים, גם לגברים, זאת אומרת זה קורה על שני הכיוונים, זה נורא תלוי מי האישה, מי הגבר, איפה הם גדלו ומה הם הערכים שלהם, או איך הם חונכו בבית, כמה לימדו אותם באמת להגיד לא מתאים, ושם בעצם זה יפגוש גם את הגבר וגם את האישה, כל אחת בצורה שלה. ולכן אני חוזרת תמיד לגבולות, כי שם זה מתחיל בעצם ברגע שלמדתי וחקרתי קודם כל את המרחב הפיזי שלי, אני יכולה בעצם להשתתף רק אז בריקוד המשותף יחד עם הגבר. ולכן ברגע שאישה הגיעה לגיל הבגרות שלה והפכה לאישה, זה לא שישר היא הלכה ובחרה גבר ויאללה יש חתונה או יש מעשה אהבה או מפגש כזה, אלא זה איזשהו תהליך שקודם האישה בעצם מעבירה את עצמה במקום הזה של היכרות הגוף, חקירה, גילוי, להבין איך זה עובד בכלל. ולכן הביוץ הוא גם משהו שהוא מאוד, יש בו איזשהו יצר באמת נורא חייתי ותשוקתי, והוא לא קורה סתם. הוא קורה כי בזמן הזה גם יש לנו את האפשרות באמת להתעבר. מי שכן תבחר להתעבר זה בדיוק הזמן בו מה שנקרא נכון יהיה לעשות ילדים. אבל מי שלא, וזה לא הזמן שלה להפוך להיות אישה, הארכיטיפ הבא שלנו, או בהיריון מה שנקרא השלב המתקדם, היא רגע מבינה שזה לא הזמן, כי אני מזכירה שבעבר לא היו אמצעי מניעה, אישה ממש השתמשה בספירה של ה-28 יום,
כדי לזהות מתי בדיוק קורה הביוץ, ואני אגיד שזו אנרגיה מאוד חזקה, אי אפשר שלא להרגיש אותה ברחם, אי אפשר שלא להרגיש את ההתכווצויות וההתפתחויות שקורות שם, על מנת לזהות את המצפן הפנימי שדיברנו עליו כבר קודם, כדי להגיד אוקיי רגע אני מבייצת, אם אני כרגע אשכב עם גבר זה אומר שאני אתעבר, ומכיוון שלא היו אמצעי מניעה הם היו חייבות להיות מאוד מדויקות עם זה, ובעצם לבחור מתי הם כן מקיימות יחסי מין ומתי לא, ועל ידי זה הם בעצם שמרו על הגוף שלהם גם, כי אף אחד לא רוצה להגיע למצב של הריון לא רצוי והפלה, מה ששוב פעם לא היה, ואז זה מוביל בעצם למצב של ילדים לא רצויים בעולמנו. אנחנו לא רוצות להגיע למצב הזה, וגם בטח לא רוצות להעביר את עצמנו היום הפלות, ולכן הדבר הזה הוא חייב להיות הקשבה. ופה למה זה נקרא האישה השלמה, היא שלמה בחלקיה, היא שלמה בידע של הגוף שלה, בידע של הרחם, בידע שמתפתח, והיא בעצם חוקרת ולומדת איך לגלות את הגוף שלה, להכיר בו ולדעת מתי לבחור בדבר הנכון, ועל ידי זה היא נמנעת מחוויות טראומטיות, כי חשוב לי לציין שגם הפלה היא חוויה מאוד טראומטית, או הריון לא רצוי זו גם חוויה טראומטית, כי כל מצב כזה הוא חוסר שלמות בבחירה שלי, כי אולי לא בחרתי בזה, אלא נפלתי לזה על ידי זה שלא ידעתי להכיר בגוף שלי, ברחם שלי, בתהליך הרחמי שקורה באופן טבעי, ואז כל זה יכול לחסוך לנו, ההיכרות יכולה לחסוך לנו את השלבים הלא רצויים והטראומטיים, וזה ממש חשוב. וברובד נוסף זה בעצם כשאני אומרת להיות שלמה בכל חלקיי, זה אומר שאם אני לומדת לאהוב את הגוף שלי כמו שהוא, אם אני רוצה, ניתן דוגמה למשל, ברוב המקרים בעצם נשים יכולות לחוות איזשהו מקום של משקל. אם אני אישה שנגיד יש לי עודף משקל ואני לא מתחברת לזה ואני לא אוהבת את זה, מה יעזור לי כן לאהוב את הגוף שלי במצב הזה, במקרה הזה? האם להוריד במשקל, האם לעשות ספורט וכושר כדי להתחבר, או האם פשוט ללמוד לקבל את הגוף שלי כמו שהוא, כי יכול להיות גם שזה המצב של הגוף, זאת אומרת יש לנו בחירה גם שם, או לעשות פעולה שתשנה את המצב ותגרום לי לאהוב אותו יותר, או פשוט קבלה של זה אני, זו אני, זה הגוף שלי, ואני לומדת לאהוב אותו ואת החלקים שלו, ואז אני הופכת להיות שלמה בכל חלקיי. וזה יכול להיות בכל חלק, אני יכולה לדבר על שיער, אני יכולה לדבר על אור הפנים, או אפילו ברבדים הרגשיים, זאת אומרת, אני לא אוהבת את מי שאני מבפנים, לרוב זה יתחיל הרי משם, ולא רק חיצוני. ולכן העולם המערבי, עם כל התשדורת שלו, של הפרסומות, של להיות רזה, ובסטייל הזה, או בבגדים האלה, ואיך שזה נראה, זה משדר לנו בלי הפסקה, ולנערות שלנו, ולבנות שלנו, איך אישה צריכה להיראות באמת. מושלמת, חטובה, רזה, whatever, כל זה יכול לגרום לנו לאיזושהי תדמית כשאני אסתכל במראה ואני אגיד, אוי, אבל זה לא אני, זה לא אני שאני רואה בפרסומת, ואז יתחילו הפגמים, כמו רק למצוא פגמים באיך שאני נראית, וזה יוצר מה שנקרא חוסר שלמות, חוסר אהבה עצמית, הסלף לב שלנו. והאישה השלמה באה להגיד לנו בעצם, תכירי בכל חלקייך, בכל הפצעים שלך, הפגמים שלך, ותאהבי. וחשוב לי רגע לציין משהו גם על, אני שומעת הרבה פעמים, כן, על נשים אחרות בתוך הקבוצה כשאני מעבירה, קל לך כי את רזה, קל לך כי את יפה, קל לך כי יש לך שיער כזה או אחר, ואני אגיד שזה לא נכון, זה רק מה שמשתקף החוצה. אני מכירה נשים יפהפיות שלא שלמות בגוף שלהם, ולא אוהבות את עצמם, ולא מקבלות את עצמן באמת, אז שלא נשפוט את זה, אם אישה נראית טוב או רזה או יפה, זה לא אומר שהיא שלמה עם עצמה, זה לא אומר שהיא אוהבת את עצמה. יכול להיות שהיא גדלה בבית שהיא שמעה כמה היא לא מספיק וכמה היא לא, או נכשלה בכל כך הרבה דברים שדווקא הביא אותה למצב של הפרעות אכילה והיא רזה כי היא אנורקסית ולכן אני אומרת במקום הזה עיניים טובות זה המקום שיעזור לנו לקבל רגע גם את זו שיושבת איתנו במעגל ונראית לנו מושלמת, אבל היא בתוכה חובה גיהנום שלם או חוסר מושלמות, ואת זו שאולי דווקא הכרתי נשים שמנות ועגולות והיו כל כך שלמות עם עצמם שזה היה השראה לראות איך הן מתהלכות בעולם עם קבלה יותר מושלמת, כי הם עשו עבודה או כי דווקא הם גדלו בבית שרק שמעו כמה הם יפות, טובות, מוצלחות ומוכשרות ואהובות. אז אני אומרת פה לא לשפוט ולא לבקר, אלא להבין שכל אחת הולכת במוקסינים שלה עם הגוף שלה, עם החוויות ילדות שלה והחוויות התפתחות, והיא מגיעה לאיזשהו שלב של אישה שהיא לומדת פשוט להשלים ולקבל את החלקים שלה כפי שהם.
אם היא רוצה לשנות אותם, יש אפשרות. זה יכול לשנות את המצב, אבל זה לא בהכרח מה שיעשה את זה. ולכן בתוך התנועה הזאת של המצב של האישה, אני מדגישה את האישה השלמה. אנחנו לא נהיה מושלמות לעולם, זה לא משהו שיקרה. להפך, התהליך שלנו הוא להבין שהשלמות שלנו היא מגיעה מתוך המקום שאנחנו מקבלות את כל החלקים באשר הם. רק זה הופך את זה לאהבה ולשלמות פנימית יותר, ואז נהיה יותר קל, נהיה יותר נעים לעשות שינוי בעצם. האינטואיציה, רגע ניתן עליה כמה מילים, בעצם המקום הזה גם שהופך אותנו להיות נשיות, זה אומר שיש איזושהי בשלות גם פנימית של העין השלישית, שזו הצ'קרה שלנו של עכשיו, שהיא הצ'קרה שבעצם מדברת על הראייה הפנימית הנסתרת, שבאה בשפה שוב לא מדוברת, לא של מילים, אלא של ראייה שקטה מתוך עולם החלימה כמו שלמדנו, מתוך סימנים שקורים לנו בחיים, ואז אני מתחילה לשמוע את הנסתר ולשים עליו את הצבע הסגול שהוא הצבע של הרגש והאינטואיציה, ושם בעצם אני רוצה להגיד כמו את המשפטים של אני יודעת שיש דברים שאני פשוט יודעת בידיעת הלב, הם לא נאמרו לי ולכן למדתי אותם בבית ספר או כל דבר אחר, אלא הם פשוט ידיעה פנימית אישית שלי. ככל שאנחנו יותר סומכות על עצמנו ובוטחות בנשיות שלנו, אז ברגע שאנחנו סומכות יותר על עצמנו ועל הרחם ולומדות את השפה השקטה הלא מדוברת במילים, אנחנו יותר ויותר מעמיקות למערכת היחסים בינינו לבין עצמנו, יותר ויותר בעצם יכולות לסמוך על הבפנים ולא על הבחוץ, להפסיק להפנות כל הזמן את השאלות החוצה, את התנועה החוצה, אלא ההבנה שמתוך הפנים זה יכול להתבטא החוצה. תרגיל טוב שאני אשמח לתת לכם ולשלוח אתכן ככה לעשות אותו עם עצמכן בבית, זה באמת להתעורר כל בוקר כשאנחנו שוטפות את הפנים, מצחצחות שיניים, לכולנו יש מראה מול הפנים. רגע לפני שאנחנו עושות את כל זה, ממש להסתכל במראה, להישיר מבט אליי, והאם אני מסוגלת להסתכל על עצמי בעיניים טובות, רגע לפני שהתקשטתי, התאפרתי, שטפתי פנים, סידרתי שיער, ככה כמו שאני, ממש מתעוררת להסתכל ולהגיד, אני אוהבת אותך, לתת איזושהי מילה טובה, ממש כמו רגע לתת את המבט הטוב, את העיניים הטובות, כי זה מתחיל בנו. ברגע שאנחנו נסתכל על עצמנו בעיניים טובות, כל העולם יראה אותנו בצורה הזאת. עוד דבר נוסף שאפשר עוד יותר להעמיק עליו, ברובד הגוף זה אחרי מקלחת, ממש לגשת למראה ולהסתכל עליי בעירומה, אבל לא מביקורת. פעם אחת לא לבוא מביקורת, פעם שנייה לא לבוא מביקורת, ואז זה כבר הופך להיות הרגל, אלא להסתכל ולתת עיניים טובות. להפסיק להגיד, אם הייתי פחות, אולי זה היה יותר יפה, או אם, אלא ככה, כמו שאני, במצב שלי, פשוט להתבונן ולראות אותי בעיניים טובות. הדבר הזה יאפשר לנו בעצם איזשהו ריפוי של אותה אישה שמתבוננת בעצמה ומבינה שהיא אוהבת אותה ככה, כמו שהיא. הרי השינוי הגדול הוא לא כשאנחנו באמת עושות שינוי. השינוי הגדול מתחולל כשאנחנו מקבלות אותנו כמו שאנחנו, ועושות מקום לכל החלקים. ככה בעצם מתחיל השינוי הגדול והספירלה מתחילה לנוע. זה הקסם הגדול. בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב. אז הסקון הבא שאני רוצה בעצם למלא, הוא עבור האישה שאני. הוא שוב סקון שחור. אני מניחה על כף היד, ואני מזמינה אותנו בעצם לשים תפילה עבור האישה שאני. כן יש משהו שפה אני אזמין, אם יש איזשהו מקום שאתן מזהות, שאתן לא מקבלות, לא אוהבות, ששם כמו יש איזשהו מקום לריפוי, אז פשוט לקחת קצת מהטבקו, לקרב ללב, לראות מהי התפילה מדויקת ביותר עבור האישה שאני. ברגע שיש את זה, להניח בסקון, ולסגור סקון נוסף לאישה, השלמה, לא מושלמת. לקחת את הסקון הזה ולהוסיף אותו אל הלילה שלנו. אפשר כן לצרף את זה לסקון הקודם של המים. יש לנו בעצם 3 סקוני מערב מים. ולישון עם זה ולראות מה זה יביא, איזה חלומות ואיזה מפגשים נסתרים, קסומים. ולהתבונן על זה כן במהלך היום ולראות איפה אני יכולה בעצם לקבל אותי קצת יותר ממה שאני בדרך כלל. השיעור הבא שלנו הוא ארכיטיפ האמא.
האם, ובעצם הוא ארכיטיפ נוסף בתוך שיעור המערב לפני שאנחנו עוברות לאדמה, לצפון, בעצם לכיוון האחרון שלנו. אז תודה רבה, שיהיה לנו מסע מופלא אל האישה שאנחנו.